Boker tov à tous. Voilà, ce matin, on se lève, Baruch Hashem. שלום, שמי ג'רמי גניזת, אני אח הבכור, האח הגדול של רוני גניזת, השם ימקום דמו, שנפל לפני 4 חודשים בדיוק היום, ב-9 לאוקטובר 2024. On est dans nos petits Ohalim, on se la kiffe, et il pleut bergère, on voit pas à 3 mètres devant nous. Mais Baruch Hashem, on garde le sourire. Allez, bonne journée à tous. טוב, רוני היה מלא שמחת חיים, תמיד אמרתי זה, הוא כמו הילד הרביעי שלי. רוני היה רגיל לשלוח לנו כל הזמן, כמעט כל יום, תמונה או סרטון, עם חיוך, עם צחוקים, הוא היה תמיד מנסה להרגיע אותנו, להגיד כאילו הכל טוב, הכל בסדר. אני חושב שהפרויקט הזה של לעשות ספר תורה בסניף בני עקיבא בישראל, זה מסכם בפרויקט אחד את כל מה שהוא היה. ציוני, מדריך בבני עקיבא, אוהב את הארץ ואוהב את התורה. לך דמי